מירב, עכשיו שקצת מאוחר מדי להתחרט, אנחנו מרשים לעצמנו לספר את הסיפור האמיתי על רענן. כשאת מתחתנת עם רענן, את מתחתנת עם הבן אדם הכי מסודר שקיים בעולם. נראה אם יש לך אומץ לערבב את סדר הצבעים בארון. כשאת מתחתנת עם רענן, תמיד תדעי מתי השמש הפציעה דרך העננים, כי ברקע תמיד תשמעי אפצ'י. כשאת מתחתנת עם רענן, את מתחתנת עם קצין שלא יהיה לו ברור למה הכל לוקח לך כל כך הרבה זמן. כמה מסובך להחליף ממדי א' לב' לא' חזרה בשבע דקות. כשאת מתחתנת עם רענן, את מתחתנת עם רענן, אבל האלפא רומאו לא חלק מהעסקה. היי, תסיימי את הסנדוויץ' בחוץ שלא יהיה פירורים. כשאת מתחתנת עם רענן, את מתחתנת עם עורך דין ממולח שהתמחה אצל הנשיאה של בית המשפט העליון. אז אל תתווכחי איתו כשהוא אומר שתורך להוריד את הזבל. כנראה יהיה לו טיעון מנצח וגם ראיות מרשיות. מירב, עדיין לא ברף? קדימה, ממשיכים. כשאת מתחתנת עם רענן, את מתחתנת גם עם החבר מקרמיאל, שכל יום הולדת מאחלים אחד לשני מזל טוב, נפגשים למנגל מדי פעם, ולמעשה את מתחתנת עם דור ההמשך של הקבוצה. בלי לחץ, אבל שימי לב. כשאת מתחתנת עם רענן, את מתחתנת עם מנכ"ל של מרקי, ילדם בן שנה, היום הוא פה ומחר הוא בסוהו, ניו יורק, לא שיש לך התנגדות. מירב, את עדיין איתנו? שמישהו יביא מים לכלה וצ'צר לחתן. כשאת מתחתנת עם רענן, את מתחתנת עם מי שירים את מרתון תל אביב הראשון. אחותו אפרת רצה חצי מרתון, אז כנראה את מבינה מי צריכה להשלים את החצי השני. כשאת מתחתנת עם רענן, את צריכה הרבה סבלנות. מה לעשות, מדובר בבן אדם מפריץ, והרבה חברים רואים אליו לרגע להתייעץ לגבי הכל. מה שנקרא, מחשבה מחוץ לקופסה. כל טוב ויפה לגבי החתן, אבל בואו לא נשכח שיש פה קלה, ולא סתם קלה. כשאתה מתחתן עם מירב, אתה מתחייב לנועל סופש שכולל ארוחת בוקר עם חברות, ארוחת צהריים עם חברות אחרות, ובילוי לילי עם עוד חברות. כשאתה מתחתן עם מירב, אתה מתחתן עם אושיית אופנה. במקרה שלא ילך עם הסטארט-אפ, יש לך פרטנרית שתמיד תשמח לפתוח חנות. כשאתה מתחתן עם מירב, אתה עלול למצוא את עצמך מדבר כמוה. אין לתאר, אין דברים כאלה. לא סיפרתי לך. רגע, כבר הייתה החופה, נכון? אפשר לספר הכל. כשאתה מתחתן עם מירב, אתה מתחייב ללוז צפוף של ארוחות משפחתיות, בחגי ומועדי ישראל. תוכנית שנתית של מפגשים ופעילויות תימסר לך בתחילת כל שנה קלנדרית. כשאתה מתחתן עם מירב, אתה צריך לזכור לא לפנות אליה עד יום ראשון בצהריים לפחות, כי מסתבר ששביזות יום א' לא עוברת גם בגיל 30. רענן היקר, כשאתה מתחתן עם מירב, אתה מתחתן גם עם יכולות ניווט נדירות. נא להתכונן להרבה חשב מסלול מחדש. כשאתה מתחתן עם מירב, אתה מתחתן עם בוגרת תואר ראשון ותואר שני, מצטיינת דיקן, אחת כזאת שמיות אצלה זה עניין שבשגרה. כשאתה מתחתן עם מירב, אתה מתחתן עם אשת עסקים ממולחת, שלא מתכופפת גם אל מול הלקוחות הקשים ביותר. כשאתה מתחתן עם מירב, אתה מתחתן עם שניצל תירס של טבעול. זה הזמן להיפרד לשלום מזוגלובק. כשאתה מתחתן עם מירב, אתה מתחתן עם בחורה כיפית, שתראה איתך גמר ליגת האלופות, תלך איתך להופעה של האומן האהוב עליך, תטוס איתך לחול בהפתעה, אפילו מבלי לארגן מזוודה, תפן בזרימה זה כאן, זהו שמה האמצעי. זהו, עכשיו כשחשפנו את הכל, תביאו עוד צ'ייסר לחתן ולכלה, ואיזה שוט לקריין ולקריינית. בכל זאת יבש בגרון. כי זה די ברור שכשאתה מתחתן עם מירב, אתה מתחתן עם חיוך מבפנים ומבחוץ. כי בשבילה אתה האחד, היחיד והמיוחד. וכשאת מירב, מתחתנת עם רענן, את מתחתנת עם מי ששואב אותך, ומוכן את הירח להוריד בשבילך. כי מבחינת רענן, הכל אפשרי, ובשביל מי שהוא אוהב, הוא את הכל ייתן וישיג. Say, but you can learn how to play the game. It's easy.